נכון? בוא לכאן רגע. חייבים להחדיר את החוט 6 הזה לתוך הקלקר, כי אחרת הנקודות האלה יהיו נקודות החלדה בהמשך. איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן המטרבונים בית. ברוכים הבאים לסרטון היומי. והיום אנחנו הולכים לדבר על טיח. ביצוע טיח בשיטת ICF. לא סתם טיח. טיח בשיטת ICF. אז נפגשתי עם אילן ליאור. עשינו שיחה קצרה וחשובה על הנושא החשוב הזה. אז תיהנו ותצליחו. אחלה שיטה, למי שלא מכיר, יש סרטונים קודמים בנושא, אם עדיין לא נרשמתם בערוץ, תירשמו, זה הזמן, תלחצו על הפעמון. זהו, חברים, אני מאחל לכולנו סגר נעים, כמה שניתן, תשמרו על הבריאות, מתחילים. זה שתי דקות לדבר על, על טיח, יש הרבה שאלות על טיח בשיטת ICF. תכלס אני בונה ב-ICF, לוקח את מוחמד הטייח, איזה דגשים אני צריך לתת לו? הרי זה לא... יש דגשים שצריך לעשות, כמו גירות של הקלקר שאני מכיר ויודע, אז תסביר ככה, וגם איך, איך אתה יודע שאני לקחתי את מוחמד, כאילו? אני לא יודע שלקחת את מוחמד. אני רוצה שאתה תדע שאני קיים. אוקיי. Okay. הגעת לשלב הטיח. בין אם אתה לקוח, בין אם אתה מפקח, תרים לי טלפון, שלח מייל למשרד, תגיד אני מתחיל את עבודת הטיח, נא שלח עליי דף הנחיות לביצוע טיח על, על פוליסטירן. זה יכול להיות כל מיני סוגי מעטפות, אבל okay. שבצד החיצוני יש קלקר. בדף הזה יש דף הנחיות כלליות, הוא לא מבטל את ההנחיות הספציפיות שתיתן כל חברה ספקית, אבל יש כמה הנחיות שהן גורפות והן לכולם. יש כמה כללים. הכלל הראשון הוא שהקלקר כשהוא עומד חשוף בשמש הישראלית הוא מציב. ההצבה הזאת היא שכבה מיקרונית שכשנעביר את היד עליה ונהפוך את היד נראה יד לבנה ממין אבק. האבק הזה הוא שכבת הפרדה. אם אנחנו לא נסיר את השכבה הזאת, שום חומר טיח, שום חומר דבק, לא ידע להידבק לשכבת הבסיס של, okay. של הקלקר. איך אני מסיר את זה? את השכבה הזאת המסירים או בעזרת מברש פלדה, או בעזרת מלטשת מכנית, מלטשת חשמלית. היום אנחנו מספקים את זה ללא מעט קבלנים שמתחילים לעבוד בטיח על קלקר. וזה... הפעולה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות. הפעולה השנייה שחשוב מאוד שנעשה זה שכל אלמנט ששימש אותנו לקשירה, אם יש אלמנטים כאלה ששימשו אותנו לקשירה באמצעות חוט שזור, הוא אלמנט שאנחנו נקצוץ אותו עמוק לתוך הקלקר כדי שהוא לא יהווה נקודת החלדה בטיח. גמרנו את הדבר הזה. השלב הבא יהיה שאנחנו ניישם שכבה שאנחנו קוראים לה טיח דבק עם רשת. את הטיח דבק עם רשת אנחנו מיישמים. תפקידה של השכבה הזאת היא קודם כל לסגור את הקיר. היא בעצם שכבה שאותמת את, את הקיר. והשכבה הזאת היא שכבה של החברות השונות, יש את החומר ליישם אותה. ושם חשוב מאוד להיצמד להנחיות. של החומר הספציפי יש הבדלים קטנים בין חומר לחומר. מה זה החומר? תן דוגמה, נגיד... חומרים, דוגמה לחומרים נרלט, כאלה. נרלט, יש להם... לחומרים כאלה יש חומרים של, של טרמוקיר, כמו טיח סלע. אוקיי. יש חומר של נדיר שנקרא טיח גרנית או דבק גרנית. יש, חומר של, יש חומרים של חברות שונות. אוקיי. חשוב מאוד ביישום של החומרים האלה באמת לעבוד על פי הוראות יצרן החומר, לערבב את החומר עם כמות המים הרלוונטית וכו', וחשוב שהאיש שמבצע את זה בשטח יקרא את ההוראות האלה. אחר כך... אם אני מפקח, תם כן, השאלה. כן. אני יכול להביא את נדיר ש... שינחו. שינחו?
התשובה היא חד משמעית כן. אוקיי. אני לא אומר יכול להביא, אני אומר צריך להביא. תביאו. תביאו. לגמרי. תביאו, קניתם... גם אם יש מפקח. קניתם עכשיו חומר בכמה אלפי שקלים טובים, תבקשו מהאיש הטכני של המפעל להגיע, לתת הנחיה, ואני תמיד אומר שטוב לקבל הנחיה כתובה, לקבל את ההנחיה הזאת מפורטת בצורה מסודרת, ולפי זה לעבוד. בערבית. אני חושב שנגעת בנקודה מאוד חשובה. כן, כן, כן. ואותי זה לוקח לזה שדף ההנחיות שלנו צריך להיות, חייב להיות מתורגם לערבית, כי לחלק מהקבלנים קל יותר לקרוא את השפה הזאת, אז צריך להנגיש להם את המידע. גם הרשת שאנחנו נטביע לתוך השכבה הזאת צריכה להיות לפי ההוראה, הוראות היצרן של אותו חומר של טיח דבק שאיתו אנחנו עובדים, ויש ניואנסים שונים בין החברות השונות. הדבר השני שהוא מאוד מאוד חשוב בטיח על קלקר זה ששכבות הטיח יהיו שכבות דקות. אנחנו לא רוצים בעזרת הטיח לתקן את השלד, וזה מוביל אותנו לזה ששלד שבנוי ב-ICF, ובכלל כל שלד צריך להיות עשוי בצורה מדויקת, טיח לא מיועד לתקן את השלד. זה לא תפקידו של הטיח. שמה רובי הטיח צריך להיות? במילימטרים? 20 מילימטר כמקסימום. אני אוהב יותר להיות באזור הסנטים פסיק 7, סנטים פסיק 5. אוקיי. יש קונספט, לא קונספט, אלא בעולם עובדים בטיח שכל מערכת הטיח עשויה חומר אחד, אוביה של כל מערכת הטיח היא 7 מילימטר. חומרים כאלה הם חומרים כמו מרמורית, למשל של אורבון, הם של קנאוף, הם חומרים שהיישום שלהם הוא באמצעות מלאג'. צריך להגיד על החומרים האלה שהם מאוד מתאימים לקלקר. גם של א' צדיק. גם של א' צדיק, הם מאוד מתאימים לקלקר. צריך לקחת בחשבון שהחומרים האלה מיוסמים עם מלאג'. אנחנו לא מגרדים אותם כמו שאנחנו מגרדים טיח רגיל, וכיוון שהם מיוסמים עם מלאג', אף פעם לא נקבל את אותה חלקות קיר. תסביר מה זה מלאג' למי ששומע אותנו עכשיו. מלאג' זה כף, זה כף כזאת שאנחנו מורחים איתה את הטיח על הקיר. בטיח רגיל, כשאנחנו עובדים עם טיח שאנחנו מגרדים אותו, אחרי שאנחנו מרביצים את הטיח על הקיר, אנחנו לוקחים סרגל של 3 מטר, ואנחנו מגרדים את הטיח. אנחנו בעצם ממלאים חומר ומגרדים אותו. במדריך הבנייה באתר תוכלו לראות את זה. אוקיי. כשאנחנו עובדים עם חומרים שמיוסמים של טיח דק, שמיוסמים עם מלאג', אנחנו לא מגרדים את הטיח. אנחנו בעצם עם המלאג' ממלאים חומר שאנחנו לא מגרדים אותו. אוקיי. ולכן, כשאנחנו עושים טיח על קלקר שהוא טיח דק, מהסוג של מרמורית או א' צדיק, יהיה לנו קשה להגיע לחלקות מוחלטת של הקיר, וזה בוא נגיד המינוס של, אוקיי. של החומרים זאת האלה זאת מבחינת נקודת הראות של הלקוח. טיפה גליות כזאת, נכון? נכון, נכון, בזווית מסוימת של השמש נראה סוג של גליות. כן. שאני יכול להגיד, הסתובבתי הרבה עכשיו בפרנקפורט גרמניה, בדקתי את הנושא הזה, הם טייחים ברמה מאוד גבוהה, טייחים פולנים וטורקים ברמה מאוד גבוהה. הגליות הזאת קיימת גם שם, זה לא עניין של... זה עניין של, של, עניין של החומר. זה עניין של אופן יישום החומר. אוקיי. אוקיי, אבל מה אם טיח, נגיד, טיח רגיל? אני יכול להשתמש בטיח רגיל? כן, אתה יכול להשתמש בטיח רגיל. אוקיי. הוא צריך להיות עם סיבים. הוא צריך להיות בשכבות דקות, והוא צריך, וזה הדבר הכי חשוב, הוא צריך לקבל השפרה מאוד יסודית של מים תוך כדי הביצוע, כי אחרת הוא ולא מתכווץ. ולא לסמוך על הטייח, תעשו בעצמכם. אני לא יודע, לא יכול להגיד תעשו בעצמכם, כי אנשים עובדים וכו', אבל נושא שחייבים לשים לב אל הביצוע. לוודא שעושים את זה, בוא נתקח. בוודאי, בוודאי. חוץ מזה, מבחינת טיח, אלה הדגישים החשובים. יש עוד דגש אחד שאנשים טועים בו יותר מפעם. כשאתה עובד עם טיח רגיל, יש חשיבות מאוד גדולה
הזמן שעובר בין הזמן שסיימת לעשות תטיח לבין היישום של פריימר ושליח צבעוני. יש חשיבות שיעבור הזמן שהטיח גומר לעבוד, להתכווץ, ורק אז ככל שאני זוכר, מרבית ההמלצות של היצרנים הם שיעברו לפחות 10 ימים, אפילו יותר. אני אוהב שעוברים 3 שבועות, החומר גומר לעשות את העבודה שלו, ואז תיגש ליישום של שליח צבעוני. טוב, מקווה שהחכמתם, ניפגש בסרטון הבא.